יאנה קודריאבצ'בה. איזו מתאמנת נהדרת. ראינו אותה במכשיר הקודם, נופלת, מקבלת מכה בראש. כואב, הנה תנו לה מחיאות כפיים. וזאת היכולת הנהדרת של הספורטאיות, של ספורטאית כזאת ברמה כזאת, להמשיך הלאה כאילו לא קרה כלום ולבצע תרגיל ברמה העולמית הגבוהה ביותר. שוב צריך לזכור שסביב מתעמלת ברמה הזאת צוות שלם של אנשים. לא מדובר רק במאמנת ומתעמלת, מדובר בכוריאוגרפית וצוות רפואי ופסיכולוגים. וכמובן כל אנשי התקציב. כן, אחרת אי אפשר להגיע להישגים. יושבים כאן הרבה חברים מהוועד האולימפי, הם יודעים בדיוק על מה אני מדבר, מהספורט ההישגי. אין מצב ספורטאית בצמרת העולמית יכולים להגיע לרמה בינלאומית כזאת גבוהה ללא תמיכה. והציון של קודריאבצ'בה, יאנה 18.750. 18.750.